טוב, חברים, אז קודם כל שלום לכולם. אני רוצה לברך את כל מי שהגיע לוובינר הראשון של ריצ'קיד. תנו רספקט לאתר שלכם בתהליך המיתוג. אני ענבר איפרגן, אני מנהלת אסטרטגיה ופרויקטים, ויחד איתי נמצא מור נחמני, שהוא המנכ"ל של ריצ'קיד. אני אגיד שאתם מוזמנים לשאול שאלות במהלך הוובינר, יש לכם אופציה של Q&A, ומדי פעם אנחנו נעצור לענות על שאלות. אוקיי, אז קודם כל אני אתחיל באיזשהו סיפור קטן. אז מנכ"לית של חברת בנייה ותשתיות מהגדולות בישראל פנתה אלינו אחרי שסיימנו תהליך של מיתוג מחדש שכלל גם את האתר שלהם. סליחה, אחרי שהם סיימו תהליך של מיתוג חדש, ובעצם שאלנו אותה למה היא פנתה אלינו, והיא אמרה שהיא לא מוכנה לעלות עם האתר הזה לאוויר. היינו צריכים קצת לגשש ולהבין קצת יותר לעומק, ובעצם הבנו ממנה ומהם כחברה שהבעיה לא הייתה במיתוג החדש, הבעיה הייתה בעובדה שהאתר לא מייצג את האסטרטגיה העסקית והשיווקית של החברה. בעצם זה מה שדחף אותנו לעשות את הוובינר הזה. המקור של הבעיה שאנחנו נתקלים בה המון פעמים הוא שגם משרדי מיתוג וגם החברות מתייחסים לאתר שלהם כעוד איזשהו תוצר עיצובי או קריאטיבי של המיתוג. הנה המיתוג החדש, הנה כרזה באיילון, הנה כרטיסי ביקור, הנה מצגת וזה האתר. התוצאה יכולה להיות יפה מאוד, אבל בסוף היא מגיעה קצת שטוחה. משיחות שלנו עם מנכ"לים ומנהלי שיווק, אנחנו מבינים מהם שהאתר שהשקיעו בו כל כך הרבה כסף וזמן ומשאבים, לא מצליח להשפיע על הפעילות העסקית של החברה, לא תורם למכירות, לא תורם לשיווק, בעצם לא תורם לאף יחידה עסקית אחרת. אז אחרי מאות עסקים וחברות שעבדנו איתם, אנחנו יודעים ומבינים שאתר האינטרנט של החברה הוא הנכס הכי חשוב שלה. אתר מצוין הוא אתר שמשרת את השיווק, את המכירות, את האופרציה, הוא מגדיל הכנסות של החברה ומשמש כמקור גאווה לארגון כולו. אם נבחן את זה רגע מפן השיווק, אז אתר מצוין הוא כזה שתומך באסטרטגיה השיווקית, מחבר את כל הנכסים הדיגיטליים ומדבר על כל הקהלים שהחברה בעצם פונה אליהם. אם אנחנו נסתכל מבחינת מכירות, אז אתר מצוין זה אתר שייצר יותר הזדמנויות, שיביא יותר לקוחות ויקצר את זמן המכירה. ונסתכל על אופרציה בכוח אדם, אז בעצם אתר מצוין זה אתר שעוזר לחברה למשוך טלנטים, הוא מספק מקור נוח ומהיר ליצירת קשר, והוא חוסך המון זמן לחברה והמון טלפונים ופניות מיותרות. אז המטרה שלנו היום היא בעצם לחשוף בפניכם את כל הסודות וללמד אתכם את השיטה שריצ'קיד פיתחה לאורך השנים, שזה באמת להפוך את אתר האינטרנט למנוע של ממש לצמיחה עסקית. אז אני ברשותכם מעביר את השרביט למור, שיסביר לכם איך מתחילים, על מה צריך לעבוד, באיזה כלים אפשר להשתמש, ואיך מגישים את המסקנות. תודה רבה ענבר. אז החתיך שבתמונה קוראים לו אייבר, והוא גם הכלב שלי והוא גם ויקינג, ושומר לנו על המשרד. אני מור נחמני, אני המנכ"ל של ריצ'קיד, אני בן 41 מתל אביב, ואני ב10 שנים האחרונות עובד עם המון חברות, עסקים וארגונים. ואם יש דבר אחד שלמדתי שאני לוקח אותו איתי לכל מקום, זה שאתר אינטרנט יכול וצריך להשפיע על שורת הרווח של החברה. קצת על ריצ'קיד. אז ריצ'קיד היום מחזיקה 500 אתרים, לקוחות, גם מישראל, גם מאירופה וגם מארצות הברית. אנחנו 35 חברי צוות, יש לנו פה אנשי אסטרטגיה, פרויקטים, סטודיו, פיתוח, מוצר והצלחת לקוחות. אנחנו עושים עם החברות גם סדנות לתכנון אסטרטגי, אנחנו מקימים אתרים שיווקיים ואתרי B2B, ואנחנו מקימים אתרי e-commerce. מה שאני רוצה לדבר איתכם היום זה על השיטה שלנו, ובעצם ללמד אתכם לעשות אותה בעצמכם. המתודולוגיה שלנו להפוך אתרי אינטרנט למנוע צמיחה עסקית מורכבת משלושה שלבים. השלב הראשון הוא שלב התכנון האסטרטגי, זה שלב מחקרי, זה השלב שבו אנחנו או אתם בעצם נכנסים לתוך הארגון ובעצם לומדים איך האתר יכול להפוך למנוע צמיחה עסקית. את כל התובנות האסטרטגיות שלמדנו בשלב הראשון אנחנו מתרגמים לאפיון ולאחר מכן גם לעיצוב ופיתוח ובסופו של דבר הקמה מלאה של אתר אינטרנט. והחלק השלישי שהוא החלק הקריטי לא פחות
זה החלק של לוודא שבו אנחנו אכן הצלחנו ועמדנו ביעדים שקבענו בשלב התכנון האסטרטגי. אחת לרבעון צריך להיפגש, להבין איפה האתר עומד, מה המדדים שלו, והאם הוא עדיין משרת את החברה ואת הכיוון שהיא הולכת אליו. היום אנחנו נתמקד בשלב של התכנון האסטרטגי. השלב הזה מורכב משישה מרכיבים. המרכיב הראשון מדבר על חזון ואסטרטגיה, המרכיב השני על היחידות העסקיות בארגון, המרכיב השלישי על הלקוחות, market segments, המרכיב הרביעי על המוצרים והשירותים. כל ארבעת המרכיבים האלה, בשביל לחקור אותם ולהבין אותם, מבצעים רעיונות ושאלות ומחקר פנים ארגוני. אחר כך מגיע החלק של ה-research data, ששם אנחנו בעצם מסתכלים וחוקרים נתונים לגבי הנכסים הדיגיטליים הקיימים של האתר. והשלב האחרון זה שלב התובנות והמסקנות, ששם אנחנו בעצם בונים את התרחישים העסקיים, את תרחישי השימוש שישמשו אותנו אחר כך, כדי לבנות את ה-UX ואת הסטורי טיילינג לאתר. אז אנחנו נתחיל מהחלק הראשון, שזה החזון והאסטרטגיה. וחשוב לי להגיד שאם יש לכם שאלות, כמו שענבר כבר אמרה, אתם יכולים לרשום לנו תוך כדי, ואנחנו כל פרק נענה על שאלה או שניים רלוונטיים. אז חזון ואסטרטגיה בעצם מורכב מ10 שאלות קריטיות שאתם חייבים לשאול, וגם חשוב להגיד שהדבר המשמעותי ביותר מבחינתי בדבר הזה זה שהמנכ"ל של החברה יהיה נוכח לפחות בחלק הזה של המחקר. יש פה המון דברים שבאמת רק המנכ"ל יודע להסתכל ולהגיד ולתת את התמונה המלאה של הסיטואציה הזאת. את 10 שאלות האלה אני ממש מציע לכם לשמור מסך, לצלם את המסך כרגע ולשמור. אנחנו לא נעבור על כולם מפאת הזמן, אבל מה שכן אני רוצה להתעכב עליו זה אחד, להבין מהם התכונות שבאמת מייחדות חברה אחת על פני המתחרות שלה. תכונות שמייחדות יכולות להיות שיטה ייחודית שיש לאותה חברה, זה יכול להיות אם החברה עובדת עם רק חומרים ממוחזרים, כל הדברים שהופכים את החברה להיות מיוחדת ושונה ביחס למתחרים שלה. זה משהו שהאתר חייב להוציא החוצה באופן מאוד חזק, ולכן חייבים לזקק את התכונות האלה בין 3 ל-5, לא יותר מזה, ולהשתמש בהם. השאלה הבאה שאני רוצה להתעכב עליה היא איך החברה בעצם משווקת ומוכרת, או מהם תהליכי השיווק והמחירה. אתר האינטרנט חייב להתאים את עצמו לתהליכים האלה. יש חברות שמשווקות על ידי יצירת ביקושים בסושיאל מדיה, קמפיינים, awareness, יש חברות שפונות ומתקשרות או במיילים או בטלפון בפניות קרות, ואז הלקוח נחשף אליהם בפעם הראשונה דרך הצורה הזאת, ויש חברות שעונות לביקושים בגוגל במנועי חיפוש. כל חברה כזאת, האתר שלה בעצם משמש אותה בדרך אחרת, ולכן חייבים לתאר בצורה מדויקת את התהליכים האלה כדי להבין איך להתאים את האתר אליהם אחר כך. נכסים בעלי ערך הם כל הנכסים הדיגיטליים והלא דיגיטליים שיש לחברה שיכולים לשמש אותנו. זה יכול להיות ספריות וידאו, בלוגים, מערכי מידע, הדרכות, case studies, טסטימוניאלס של לקוחות. אנחנו רוצים להשתמש בהם כדי לחזק את האתר וכדי לחזק את הצעות הערך של החברה. והשאלה האחרונה היא מה הלקוחות אומרים עליכם, גם כן משהו מאוד חשוב, כי כשאנחנו בעצם רוצים להקים אתר שמשרת את הלקוחות ובעצם עונה על הצרכים של החברה, אנחנו רוצים לדבר בשפה ובמילים ובמונחים שהלקוחות שלנו משתמשים בהם. אם אנחנו נעשה את זה, אנחנו נגדיל בעצם את הסיכוי שהלקוח יזהה ויבין מה אנחנו מציעים לו, ותוך כדי ידע ויחליט באמת לבחור בנו ולא במתחרה. מור, אני אשמח לשאול שאלה שחוזרת מהמשתתפים, אם תוכל להסביר קצת על מה זה אומר בעצם ערכים אמוציונליים. כן, אז ערכים אמוציונליים זה בעצם מה אנחנו רוצים או מצפים שהגולש שמגיע לאתר ירגיש ממש בפיל, בלב שלו, כשהוא נכנס לאתר בפעם הראשונה. ערכים אמוציונליים יכולים להיות, יכול להיות רגע של אהבה, שמחה, קור רוח, שלווה, חדשנות, התרגשות,
ונורא חשוב לפרט את הדבר הזה בשלב הזה, כי כשבסופו של דבר האתר הולך אחרי זה לעיצוב, להפקת חומרים, לטקסטים, לסטורי טיילינג, כולם חייבים לבוא ולהדגיש את אותם emotional feelings שאנחנו נרצה שהאתר הזה יעביר החוצה. יש עוד שאלה? תודה. לא, כרגע לא. אז נעבור למרכיב השני. המרכיב השני נקרא היחידות העסקיות, ופה אני בעצם אתחיל מאיזשהו סיפור. אז לפני שנה דיזנגוף סנטר סיימו באמת תהליך של מיתוג מחדש. מי שנמצא באזור תל אביב בטח ראה את כל שלטי החוצות עם הדמויות המצוירות המגניבות שמייצגות את הווייב התל אביבי, ובעקבות התהליך מיתוג מחדש הם רצו גם לבוא ולהחליף ולשדרג את האתר שלהם, ולצא שם איזושהי קפיצת מדרגה, ובאמת נכנס אותם לתהליך של תכנון מאוד מקיף ועמוק. ובאחד הראיונות שעשינו עם מנהלת האופרציה שבעצם אחראית על 400 חנויות בסנטר, היא פירטה בפנינו קושי מאוד גדול שיש לה לעדכן ולתחזק את המידע על כל החנויות באתר. זה שעות פתיחה, זה מבצעים, זה הטבות, תמונות. האתר של הסנטר הוא אתר חי, הוא מייצג 400 עסקים, אבל הזמן שזה לקח מהם והעלויות היו מאוד גבוהות. אז מה שבעצם אנחנו יצרנו איתם זה בעצם אפשרות לכל מנהל חנות להיכנס דרך הטלפון בזיהוי של המספר טלפון שלו, להיכנס לממשק ייעודי שבו הוא יכול ממש לעדכן מבצעים, הטבות ושעות פתיחה, תמונות וכל מה שהוא רק צריך בשביל לשמור על החנות שלו מעודכנת. וחשוב להגיד, זה לא בקשה שהגיעה בבריף הראשוני של הפרויקט, וזה לא בקשה שמנהלת השיווק אפילו הייתה מודעת אליה, אבל תוך כדי המחקר והמעבר עם הגופים השונים בסנטר אנחנו למדנו איזה דברים באמת יכולים לעזור להם ואיפה האתר באמת יכול לשפר עבורם את התהליכים שהם עושים. אז המטרה בשלב הזה היא באמת להבין את הצרכים הנסתרים בתוך הארגון, לאו דווקא השיווקיים או אלה שהם ברורים לכולם, כמו להגדיל מחירות או לייצר יותר לידים. אז יחידות עסקיות הם כל מיני גופים ויחידות בתוך החברה, כמו שיווק, מחירות, HR, אופרציה, אבל זה גם יכול להיות אבטחת מידע, זה יכול להיות קיימות, אפילו במקרה של הסנטר, יכול להיות יחידה טכנולוגית. בכל באמת חברה יש לה את היחידות ואת המבנה שלה, ולכל יחידה כזאת אנחנו רוצים בעצם לענות על כמה שאלות. אחד, אנחנו רוצים ללמוד מהם ברעיון, זה מה המטרות והיעדים שלהם, מה המטרות והיעדים שלי של מחירות, מה המטרות והיעדים של השיווק, של מחלקת HR, מה הם שיטות העבודה הנוכחיות, איך הם עובדים היום כדי להשיג את המטרות והיעדים שלהם. שאלה הבאה זה מה הדרישות הפונקציונליות שיש להם או יכולות להיות להם מהאתר, ומה החיבורים ומה המערכות שהם עובדים איתם היום ואיזה חיבורים אנחנו יכולים לייצר עבורם כדי לייצר יותר אוטומציה וקלות תפעולית. אם יש שאלות? כן, אז יש, קודם כל ביקשו אם תוכל קצת להגביר את הכל, ועלתה שאלה של קצת להבין מה ההקשר של חיבורים למערכות וכלים, זאת אומרת איזה, למשל לדוגמה כלים או מערכות אפשר לזהות שרלוונטיות למחלקות. מערכת אחת זה יכולה להיות למשל מערכת פריוריטי או מערכת סאפ או מערכת שמנהלת לצורך העניין, או CRM שמנהלת כל התקשורת עם הלקוחות. אם אנחנו רוצים שאנשים יוכלו למשל להגיש בקשה או לייצר איזושהי בקשה שהחברה תתחיל לתפעל בלי עכשיו להתקשר או לייצר איזושהי תקשורת מיותרת ולהחזיק אנשים שיענו לטלפון, אז אפשר לחבר את האתר לתוך המערכות האלה ואז גם לשקף להם איפה עומדת הבקשה שלהם, מה הסטטוס, ואם נדרשים דברים נוספים כדי לייצר את המהלך הזה. אני יכול להביא דוגמה מאחת מחברות ההלוואות, המתן אשראי הגדולות בישראל, שבמקום שהם יצטרכו כל פעם הלקוחות שלקחו כבר הלוואה יצטרכו להתקשר לשאול מה המצב ומה הסטטוס, יצרנו להם ממשק שבו לקוח יכול להיכנס, לקבל סטטוס על ההלוואה שלו, להגיש בקשה אם הוא רוצה לבצע החזרים או פעולות אחרות. האתר עצמו לא מבצע את הפעולות האלה, אבל הוא כן מעביר את הבקשות האלה הלאה
ומשם הצוות אופרציה יכול להתחיל לתפעל את זה מאוד מהר. מעולה. זהו, אין שאלות נוספות בינתיים. אז המרכיב השלישי הוא מרכיב הלקוחות, בסוף מאיפה מגיע הכסף, וזה אולי אחד המרכיבים החשובים ביותר. אנחנו קוראים לזה מרקט סיגמנט, זה בעצם פלחי השוק ובעצם אל מי האתר הולך לדבר. וגם כאן אני רוצה להתחיל מסיפור, והסיפור הוא של עמותה שנקראת אחת מתשע. זו עמותה שבעצם מסייעת ועוזרת ומקדמת נשים שחלו לא עלינו בסרטן השד. לעמותה הזאת יש המון שירותים והמון כלים שבהם יכולים לעזור. יש להם כמויות אדירות של תוכן, של ייעוץ משפטי, של מידע. אם תיכנסו לאתר שלהם היום ותשימו את עצמכם בנעליים של אישה שהרגע קיבלה את הבשורה שהיא חולה, אתם לא תמצאו את עצמכם. האתר מאוד עמוס, מאוד מורכב, ובעיקר לא מדבר לבן אדם בסיטואציה שבה הוא נמצא. כשעשינו איתם את התהליך של להבין רגע מי הקהלים, מה הפילוח של הנשים שהן עובדות איתם, אז אנחנו למדנו בעצם שהאתר מדבר, והעמותה ככלל מדברת לשלושה סוגים של קהלים. דבר הראשון זה נשים בריאות, ועבור נשים בריאות הם יכולים להציע מספר מאוד מצומצם של דברים כמו זיהוי מוקדם ודברים דומים. הקהל השני זה נשים שמתמודדות, שחולות, שהרגע גילו או נמצאות איפשהו בתהליך של ההתמודדות עם המחלה, והקהל השלישי זה קהל של נשים מחלימות. האתר בעצם שאנחנו מתכננים להם כרגע בעצם הולך לשאול את האישה שמגיעה, תגידי לנו מי את ואנחנו נספר לך מה אנחנו יכולים לעשות עבורך, ואז היא לא צריכה לנבור בהר של מידע שלא יהיה רלוונטי עבורה. אז המטרה בחלק הזה, במרכיב הזה, היא בעצם למצוא את הנישות הנכונות והטובות ביותר של החברה, אלה שמכניסות לה הכי הרבה כסף, ובמקרה של עמותות, אלה שבעצם מקבלות ממנה הכי הרבה ערך. אז השלב הראשון הוא קודם כל למפות את כל הלקוחות הקיימים והפוטנציאלים של החברה. מתוכם חשוב מאוד להתמקד. הרבה פעמים אנחנו יושבים עם חברות והם יכולים להביא לנו פתאום 10 או 12 או 15 סוגי קהלים. זה מאוד נדיר שחברה באמת יודעת לטפל בכל כך הרבה סוגים של קהלים. אנחנו באמת ממליצים ותמיד מורידים לא יותר משבע קהלים שונים. אפשר הרבה פעמים לאחד קהלים, להבין שבסוף מדובר באותו קהל, ותוך כדי לזקק עבור כל אחד מהם את הסיפור של החברה בעיניים שלו. כלומר, אם אני, ניקח את הדוגמה שהיינו מקודם, אם אני אישה בריאה, אז כל המוצרים והשירותים והמידע המשפטי שהעמותה מציעה לנשים מחלימות או נשים מתמודדות לא רלוונטי לי. אני רוצה לדעת איך אני עושה כל מה שאני יכולה כדי לא להיות חולה. אם אני אישה מחלימה, כל הדברים שרלוונטיים לקהלים האחרים לא מעניינים אותי, אני רוצה לדעת איך העמותה יכולה לעזור לי, ובמקרה של אנשים המחלימות בעמותה, זה איך אני יכולה לעזור חזרה לעמותה. אז אנחנו ממפים את המוצרים והשירותים שרלוונטיים לכל אחד מהקהלים האלה, אנחנו מזקקים את הערכים, את היתרונות, את סיפורי הלקוח, הפרויקטים הרלוונטיים, המידע הרלוונטי, אך ורק עבור אותו קהל. יש שאלות? יש שאלה שהיא לא כל כך נוגעת לנושא הזה, אבל היא כן חשובה. אז בעצם עלתה פה שאלה בנוגע לתמחור, למשל בדוגמה של האתר של דיזינגוף סנטר, יש פה הנחה שהתמחור היה מאוד קליל, התכנון של האתר היה מאוד קליל, ובהמשך הדרך הבנו שהוא מורכב. אז אם אפשר לפרט קצת על התהליך שמקדים ממש לתחילת העבודה על האתר. מעולה. אז האמת שהשלב הזה מתחיל עוד בשלב שבו בעצם פוגשים את הלקוח, בשלב בניית העסקה, כי בעצם אתה מתאר שאלה, אני מניח שאתה, מי ששאל שואל בתור ספק, אבל גם אם אתה שואל בתור לקוח,
חשוב מאוד לבוא ולהגיד ללקוח בשלב שבו עושים תכנון שאנחנו הולכים לגלות המון המון דברים וצרכים שאנחנו לא יודעים אותם כרגע בפגישה 1, 2, 3 פגישות שעושים בפגישות מחירה. לא כל הצרכים עולים. בשביל לזקק את הצרכים האמיתיים באמת צריך להיכנס ולעשות עבודה מקיפה בתוך הארגון. הצרכים האלה עולים תוך כדי השיחות, ואז בסופו של דבר אנחנו נראה איך אנחנו מגישים את המסקנות ואיך נכון להגיש את המסקנות האלה. צריך לבוא ולהגיד ללקוח, תשמע, אלה ואלה הצרכים שעלו שלא תוכננו מלכתחילה, זה יכול לעזור לארגון לבצע כך וכך, ואז ההחלטה שלו אם ללכת ולהיכנס לדבר הזה או לא. אבל גם חשוב מאוד מהצד של נותן השירות, מי שמגיע והולך להעביר את הארגון הזה תהליך, לבוא ולהגיד ולהיות שקוף, אנחנו הולכים לגלות בתהליך הזה המון דברים שלא חשבנו עליהם שיכולים מאוד מאוד לעזור לארגון. בסופו של דבר זו החלטה של הלקוח, של המנכ"ל, של סמנכ"ל שיווק, מי שאחראי על התקציב, לבוא ולתת את הגושפנקה, את האישור הסופי ללכת על זה. אבל בארגונים גדולים גם צריך לזכור, אם אתה יושב עם מחלקת HR ומוצאים ממנה צרכים, הרבה פעמים התקציב לאתר יכול להגיע גם מ-HR או מהאופרציה או מהספורט, ואז זה לאו דווקא נוגס בתקציב של מנהל השיווק. אז שוב, זה מאוד תלוי בגודל הארגון ובגודל החברה שעובדים איתה, אבל זאת שאלה ממש טובה שנוגעת באמת בבעיה אמיתית. שאלה נוספת שעלתה היא בעצם בנוגע לדוגמה דווקא של 1 מ-9 ולנושא שאנחנו מדברים עליו עכשיו. האם כל גולש עובר מסע אחר באתר ורואה רק את החלק שלו? אז בתהליך האידיאלי זה מה שהיינו רוצים שיקרה, כלומר לבוא ולאפשר לכל גולש שנכנס לבוא ולהבין באופן מיידי לאן הוא אמור ללכת, ומשם לראות את החברה ואת מה היא מציעה ואיך היא מדברת אליו בשפה שלו, עם הבעיות שלו, באופן כמה שיותר פרסונלי. יש כמה רמות של אפשר לקסטם את זה ולייצר פרסונליזציה. הדבר הראשון זה פשוט לשאול את הלקוח שנכנס, את הגולש שנכנס, תגיד לנו מי אתה, תבחר מי אתה, ומשם האתר יתחיל לגלות לך יותר ויותר מידע. דברים יותר מתקדמים, ויכול להביא דוגמה מחנות ספרים מאוד גדולה שעשינו את התהליך, זה שאם אתה גולש שמגיע לעמוד הספר מגוגל, יש סיכוי טוב שאתה כנראה לא מכיר את החברה, ועמוד המוצר אמור בעצם למכור את החברה עבורך. אבל אם החברה יודעת לזהות שאתה כבר משתמש רשום ומזוהה וכבר היית באתר ואתה כבר קנית אצלם, אז אין סיבה שהיא תתחיל למכור לך עוד פעם את היתרונות של אותה חברה, אלא היא יכולה פשוט במקום זה להציג לך איפה אתה בתוכנית הנאמנות, מה המצב האישי שלך, אם תקנה את הספר הזה, מה תוכל לקבל, המון דברים שהם מאוד מאוד פרסונליים. זה דורש תכנות יותר מתקדם, אבל זה לא בשמיים וזה משהו שהוא לחלוטין אפשרי. קדם? אוקיי, תודה. אז המרכיב הרביעי זה מרכיב המוצרים והשירותים. אנחנו נעבור עליו יחסית מהר. המרכיב הזה בעצם מדבר על, בחלק הזה אנחנו חייבים בעצם להבין מה המודל העסקי של החברה. בסוף מה המודל העסקי? זה בסוף מאיפה מגיע הכסף, וחברות שונות, יש חברות שמוכרות מוצרים פיזיים או מוצרים דיגיטליים, חברות שנותנות שירותים או פתרונות, זה לא כל כך משנה. בסופו של דבר אנחנו רוצים למפות את כל המוצרים והשירותים שהחברה מציעה, אנחנו רוצים לבצע קטלוג והיררכיה. נורא חשוב להבין, אנחנו לא רוצים שיהיה מפה או מבול של מוצרים על בן אדם שיתחיל להבין מה הוא רוצה למצוא. אנחנו רוצים לייצר קטלוג והיררכיה לפי נושאים, בהרבה פעמים כמו שראינו בחלק הקודם זה יכול להיות גם לפי סוגי הלקוחות, ואז לאחר מכן להגדיר את הקטגוריות הראשיות ולנסות בין אם זה ברמת הקטגוריה או בין אם ברמת המוצר לזקק מה הערך האמיתי ללקוח שישתמש באותו מוצר או באותו שירות. חשוב להבין, עמוד המוצר הוא עמוד המחירה, הוא עמוד שבסופו של דבר בן אדם יחליט אם לפנות או לא לפנות לגבי המוצר הזה, וחייבים לדבר פה בשפה ובערכים שהוא, הלקוח, יכול לקבל משימוש במוצר, שירות וכו'. ואחרי שדיברנו על הערכים האלה אנחנו חייבים לספק את ההוכחות, וכאן אנחנו חוזרים לשאלות, גם לחלקים הראשון והשני של התהליך. בחלק הראשון אנחנו ממש
ביקשנו להביא הוכחות, כלומר להביא מה הנכסים הדיגיטליים, זה יכול להיות כתבות מהבלוג, סרטוני וידאו, טסטימוניאל, זה עדויות של לקוחות שממש מדברים איך המוצר או השירות עזרו להם. זה המקום לשים אותם. אין מה לשים סקשן באתר שנקרא טסטימוניאלס, כי אף אחד לא ילך אליו. אבל אם אני מגיע לעמוד מוצר, בעמוד מוצר אני ארצה לראות את הטסטימוניאלס שמסבירים לי למה המוצר הזה הוא המוצר שמתאים לי. אנחנו נעבור לחלק החמישי ואחד המעניינים, במיוחד לחובבי הנתונים שבינינו, וזה החלק של הדאטה ריסרצ', וגם כאן אני אתחיל מסיפור, מקייס סטאדי מעולה. אז בואו נדבר רגע על חברת לובלינסקי. לובלינסקי הם יבואנים של סכינים, חברה שקיימת כבר 85 שנה. הם מייבאים את המותגים המובילים בעולם בתחום סכיני השף, וכשהם הגיעו אלינו הם הגיעו עם תפיסה מאוד מאוד מגובשת ומאוד מאוד מובהקת שהקהל שלהם קונה אותם ובא בשבילם, מגיע אליהם בשביל המותגים שלהם. כל האתר בעצם היה מתוכנן להיבנות סביב המותגים האלה. אתה תיכנס, אתה תגיד איזה מותג אתה רוצה, נגיד לך איזה סכינים ואיזה מוצרים יש, אבל אז נכנסנו ועשינו מחקר נתונים, ומה שאנחנו ראינו במחקר הזה זה שזה באופן מובהק, לא 50-50, לא 20-80, המותגים לא מעניינים. עמודי המותג באתר של לובלינסקי הקודם קיבלו פחות מ-0.3% מהטראפיק. זה נתון שהוא כאילו כמעט ולא רלוונטי. המותגים פשוט לא מעניינים דה פקטו. לא משנה איך החברה תופסת את עצמה, ולא משנה מה היא חושבת על הקהל שלה. הקהל אומר באופן מובהק, זה לא מעניין אותנו. ומה שכן מעניין את הקהל זה המוצרים ואופן השימוש בהם. ומה שאנחנו יצרנו ללובלינסקי זה אתר שמבוסס צרכי שימוש. כלומר, במקום לבוא ולבחור מותג ואז לראות את הסכינים, אני בוא ונגיד, אני רוצה סכין מטבח, אני רוצה סכין שף, אני רוצה סכין לירקות או סכין לבשר, והנה המוצרים שמתאימים לי. אם לא היינו עושים את המחקר נתונים, לא היינו יודעים את זה. זה בצורה שהיא מאוד מאוד מובהקת. התוצאה, וזה משהו שאנחנו באמת מאוד גאים בו, מחזור מחירות של אתר לובלינסקי מהרגע שעלה לאוויר הכפיל את עצמו תוך 3 חודשים. וכשאנחנו מסתכלים גם היום על הנתונים, כי אנחנו ממשיכים לעקוב אחרי האתר, אנחנו רואים באופן מובהק את הצורה שבה אנשים משתמשים בו ואת הצורה שבה הם רוכשים, ולהחלטה הזאת לעבור להיות לפי שימוש ולא לפי מותג יש משקל מאוד מאוד גדול בתוצאה הזאת. אז המטרה שלי בחלק הזה זה ללמד אתכם איך לקבל החלטות שהן מבוססות נתונים ולא מבוססות רגשות. וכשאנחנו מדברים על אתרי אינטרנט, כולכם נתקלתם בזה, אנחנו מדברים על עיצוב, אנחנו מדברים על טעם אישי, לכל אחד יש את הטעם שלו, לכל אחד יש את ההבנה שלו בנושא הזה, אבל בסוף צריך להסתכל על העובדות ולקבל את ההחלטות לפי מה שהנתונים מראים. אני אעבור על זה מהר כי זה המון המון מידע, אבל אנחנו מתעסקים ב4 כלים מרכזיים בשביל לבצע מחקר מלא על אתר אינטרנט קיים. אז קודם כל גוגל אנליטיקס, שזה בעצם הכלי המרכזי בעולם והמוביל בעולם למדידות של אתרים. אנחנו בודקים איתו 4 דברים משמעותיים. אחד, זה מבקרים באתר, כמה נכנסו, כמה דפים צפו וכמה זמן הם שהו, זה הבסיס. לאחר מכן אנחנו מנסים להבין מאיפה הם מגיעים, ופה חשוב להגיד, זה נכון שיכול להיות שאנחנו נראה 30% מגיעים מגוגל ו20% מגיעים באופן ישיר ו50% מקמפיין, מעולה. אנחנו רוצים אבל לחתוך את הנתון הזה גם לפי אלה שהם בסוף מבצעים פעולות. כלומר, מתוך אלה שקנו באתר או השאירו ליד או הגיעו לעמוד מפתח שהחלטנו וצבענו את העמוד הזה כעמוד מעניין, כמה מתוכם הגיעו מגוגל, מקמפיין, מכניסות ישירות, מאוטריץ' כללי. הנתון הזה ילמד אותנו מה מכל מקורות ההגעה הוא באמת המקור ההגעה לאתר האפקטיבי ביותר, ושם אנחנו נוכל להשקיע בו יותר. האבחון השלישי הוא להבין דרך איזה עמודים אנשים נכנסים. אני אקח דוגמאות בעיקר באתרי קטלוג, אז הרבה פעמים אנחנו רואים אתרים שעמוד הכניסה הראשי, גם בדיזנגוף סנטר
גם בלובלינסקי, הוא בכלל לא מעמוד הבית, אלא מעמודי המוצר, או במקרה של דיסקונט סנטר, מעמוד החנות. בדיסקונט סנטר זה מאוד מאוד מובהק. עמוד החנות, 85% מעמודי הכניסה לאתר. אז אנחנו נורא אוהבים להשקיע בעמודי בית יפים ומסוגננים, וקצת להזניח לפעמים עמודים פנימיים, אבל כשמסתכלים על הנתונים מבינים, עמוד החנות בדיזנגוף סנטר הוא העמוד החשוב ביותר באתר, וזה המקום של הדיזנגוף סנטר להציף מידע, לקדם אירועים שלהם, לחבר אנשים לרשימות תפוצה. אם זה לא יקרה שם, זה לא יקרה בעמודים אחרים, וחשוב מאוד להבין מאיפה אנשים נכנסים לאתר, ומשם לקחת אותם לאן שאנחנו בעצם רוצים. האבחון הרביעי הוא האבחון של פופולריות, זה בעצם להבין מה המוצרים והקטגוריות או השירותים הכי מעניינים באתר. זה כמובן עוזר כדי להחליט איך לתעדף את הקטגוריות, איך לתעדף את המוצרים או את השירותים, ואיזה בלוגים או כתבות לקדם יותר מאחרות. הכלי השני שאנחנו משתמשים בו זה הכלי שנקרא הודג'ר. הודג'ר זה כלי שבעצם מותקן באתר ובעצם מבצע הקלטות מסך. אנחנו ממליצים להסתכל באופן ויזואלי על 20 עד 50 הקלטות, ותוך כדי לזהות גם תבניות של התנהגות משתמשים, וגם שם ראינו, גם בלובלינסקי, שאנשים חיפשו המון דברים שלא בהכרח הם ידעו למצוא אותם, וגם לאתר בעיות בחוויית משתמש. בסופו של דבר אפשר לראות שאנשים לא מזהים כפתורים מסוימים ככפתורים, או שהם לא יודעים איפה ללחוץ, וזה המקום בעצם להבחן ולרשום את הדברים האלה. אז הכלי הנוסף נקרא גוגל Search Console, גם זה כלי חינמי של גוגל, והכלי הזה משמש אותנו כדי לזהות כמה דברים על ה-appearance, על ההופעה של האתר בגוגל. נתון אחד שאפשר ללמוד ממנו זה כמה אנשים מחפשים את המותג שלי וזיהוי מגמות. אני רוצה לדעת כמה אנשים מחפשים ריצ'קיד ולהסתכל על זה במגמה של 3 שנים. אם אני רואה עלייה בתור מנהל שיווק, אני מבין שהמותג שלי הולך ומתחזק, ואני יכול להגיד שאני עושה עבודה טובה. אם אני רואה ירידה, אז יש בעיה וצריך להתחיל לטפל בה. הפרמטר השני שאפשר ללמוד ממנו זה תחת איזה ביטויים האתר ממוקם בגוגל. כלומר, מה בפועל אני אכן מצליח להיות בו בחיפושים, והחשוב ביותר, איזה מהביטויים האלה בפועל מייצרים חשיפה למותג וטראפיק לאתר. שני דברים שונים, חשיפה למותג זה אומר שאני ראו אותי, טראפיק לאתר זה אומר שגם לחצו עליי. פה חשוב להבין שיש הרבה מאוד ביטויים שאני יכול להיות בהם מקום ראשון או מקום שני, אבל אם הביטויים האלה לא מחופשים מספיק, הם לא באמת ייצרו לי חשיפה, ובוודאי שלא יכניסו טראפיק. אז כאן אפשר ממש ללמוד מה בפועל מביא לנו טראפיק, ומה בפועל מייצר לנו חשיפה. הכלי הרביעי זה כלי שנקרא SEMrush, ובSEMrush אנחנו משתמשים כדי לבצע מחקר מילות מפתח, להבין בתחום שבו אני נמצא, איזה מילים מעניינות, מה הקהל מחפש, איזה ביטויים הוא משתמש כדי לחפש את המוצרים שלי. שוב פעם אנחנו חוזרים לחלק הראשון שדיברנו, באיזה מילים הלקוחות משתמשים, ואנחנו לומדים מפה מה פוטנציאל החיפושים הרלוונטיים, וגם מחקר מתחרים ואיפה הם ממוקמים. חשוב להבין איפה המתחרים ממוקמים זה די ברור, אבל להבין פוטנציאל חיפושים רלוונטיים זה אומר שאם יש מילה מסוימת או ביטוי מסוים שאני לא מופיע בו, והוא חשוב לי להופיע בו, כי יש בו, יכול להגיע ממנו המון טראפיק, אז אנחנו צריכים להתייחס לזה גם בבנייה של חוויית המשתמש ובאפיון. מור, יש שאלה חשובה שעלתה מאחד המשתתפים, של כמה זמן בערך לוקח כל התהליך הזה של איסוף הנתונים. מצוין. אז הרבה פעמים אנחנו נתקלים באתרים שהודג'ר אין להם כמובן, אבל לפעמים גם אין גוגל אנליטיקס. ואנחנו ממליצים להתקין את הודג'ר בין שבועיים לחודש, כדי לאסוף נתונים מספיק טובים. אנליטיקס, אם אין ברירה, עדיף להשתמש בנתונים שנראה במהלך חודש ולא מאשר כלום, אבל אנליטיקס כדאי להסתכל 3 שנים אחורה אם הנתונים האלה קיימים. הודג'ר מספיק
בין שבועיים ל4 שבועות, זה מספיק טוב. חשוב לזכור, התהליך שלנו מורכב, התהליך התכנוני, גם החלק של 4 המרכיבים הראשונים יכולים לקחת זמן. כשעובדים עם ארגון לא בהכרח, או עם חברה, לא בהכרח אפשר לבצע את כל הרעיונות תוך כמה ימים, לכן הם יכולים לקחת כמה שבועות עד שמגיעים להגיע לחלק של הדאטה. אז נורא חשוב להתקין את כל הכלים הרלוונטיים ביום שבו התחלתם או רציתם להתחיל את התהליך, ובזמן שעושים את הרעיונות עומק ואת התחקירים בתוך הארגון, עד שהם מסתיימים כבר יש לנו דאטה מספיק בשל כדי שנוכל לעבוד איתו. מעולה, תודה. אוקיי, אז המרכיב האחרון, אנחנו קוראים לו usage scenario, זה בעצם תרחישי השימוש, זה התרחישים העסקיים, התובנות והמסקנות, שבעצם מהם אנחנו אחרי זה בונים את חוויית המשתמש ואת הסטורי טיילינג. אז אני רוצה רגע להסביר מה זה אומר תרחיש שימוש. תרחיש שימוש זה בעצם כל אופן שבו בסופו של דבר האנשים ישתמשו באתר שלנו. דוגמה מסוימת זה בן אדם חיפש מוצר בגוגל, הגיע, ראה אותנו מופיעים בגוגל, נכנס, הגיע לעמוד מוצר. זה תרחיש שימוש קלאסי. זאת אומרת, בן אדם לא מכיר אותנו, חיפש את המוצר באופן כללי בגוגל, הגיע לעמוד המוצר, לא לעמוד הבית. כלומר, אני צריך להתייחס לבן אדם הזה בתרחיש הזה שיכול להיות מאוד נפוץ בצורה מסוימת. תרחיש שימוש אחר יכול להיות, אני איש מחירות או מחלקת המחירות של החברה, שולחת המון אימיילים קרים ללקוחות פוטנציאליים, או עושה טלפונים קרים, מספרת על החברה, תוך כדי השיחה הבן אדם שומע את השם של חברה בפעם הראשונה, עושה אותה בגוגל, מגיע לעמוד הבית. מה אנחנו רוצים שידע, איך אנחנו רוצים שיגיב, מה אנחנו רוצים שהוא ירגיש, כדי לתמוך בתהליך הזה. אז תרחישי שימוש, אז אחרי שאתם בעצם תעשו ותעברו על כל 5 המרכיבים שעשינו עד עכשיו, אפשר להודלות מהם המון תרחישי שימוש והמון מידע. אתר אינטרנט לא יכול לפתור את כולם, ואף אחד מאיתנו כרגע לא הולך לעשות אתר לאפל. אז צריך גם לקחת את הדברים האלה בחשבון, צריך לבחור בין 3 ל7 תרחישי שימוש מרכזיים, להתמקד בהם ולבנות את האתר סביבם. בשביל לבנות אותם אנחנו מסתמכים על הנתונים, שזה בדרך כלל מביא הרבה מאוד תרחישי שימוש אמיתיים, ורעיונות שעשינו. לכל תרחיש שימוש כזה אנחנו רוצים להחליט מה אנחנו רוצים שהגולש ידע. אם הוא נכנס עכשיו מגוגל לעמוד מוצר ואני מניח שהוא לא מכיר אותי, מה אני רוצה שהוא ידע עליי מעבר מה שידע על המוצר, ומה אנחנו רוצים שהוא יעשה. האם אני מצפה שיוסיף למוצר לסל, האם אני מצפה ישר שיוסיף ליד, או שאני רוצה לחמם אותו קצת יותר כדי שהוא יוכל באמת לפנות אליי כשהוא כבר בשל ומוכן ורוצה את השירות שלנו. אם יש שאלות? בינתיים לא. טוב, אז סיכום, משהו שמאוד חשוב לי לבוא ולהסביר, התהליך הזה הוא מאוד יכול להיות קצת ארוך ואוסף מתחתיו המון מידע. המטרה של התהליך הזה היא 1, לרתום את כל הארגון, את כל החברה, את כל המנהלים בחברה להצלחת האתר, וגם לא להגיע למצב שבנינו אתר ואז הרבה מנהלי יחידות באים ואומרים הלו מה זה, א' שכחתם אותי, או זה לא מה שחשבתי, זה לא מה שקיוויתי. אז חשוב לרתום את כולם בדבר הזה, וכדי שזה באמת יוכל בסופו של דבר לשרת את כל מי שהולך להמשיך את האתר הלאה, בין אם זה ל-UX, UI וכו', חשוב כל אחד מהמרכיבים האלה לייצר עמוד אחד לכל אחד, לא יותר, עמוד אחד מסודר שבעצם מסכם את כל המסקנות מאותו מרכיב. עוד כלי שיכול מאוד לעזור זה לבנות מטריצת לקוחות מוצרים. זה אומר טבלה שבעמודות אנחנו רושמים את הלקוחות, בשורות את המוצרים או ההפך, ובעצם אנחנו לומדים איזה מוצרים מתאימים לאיזה לקוחות, או ההפך, שוב פעם, תלוי לפי איזה זווית אנחנו רוצים להסתכל על זה,
זה יכול מאוד מאוד לעזור בשלב האפיון למי שהולך אחרי זה לעשות את ה-user experience ולכתוב את התוכן. המידע הזה יהיה קריטי ויחסוך המון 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 בלגן והמון המון חזרה אחורה. תוך כדי התהליך חשוב לייצר מפרט דרישות טכנולוגיות. מה הדרישות הטכנולוגיות ממערכת הניהול, אם זה אתר מרובה שפות, אם זה אתר שצריך להתחבר לכלים או למערכות נוספות, זה המקום לבוא ולפרט את זה. user flow גרפי, הראיתי לכם במקרה של 1/9 את תרחישי השימוש, את הגרף, רק את ההתחלה שלו, שבעצם אני מתמודדת, אני אישה בריאה. יש לזה המשך הרבה יותר מסועף, שמה רואה כל אחד בכל אחת מהסיטואציות האלה, ומה הפולדינג של התוכן שאותו אנחנו רוצים שהם יחוו. השלב הזה הוא שלב קריטי לפני ה-UX. וכמובן מיפוי תכנים, אני ממליץ לעשות את זה בטבלה, ממש לייצר כל התכנים שאמורים להיות באתר. זה השלב, לא לעשות את זה תוך כדי העיצוב או תוך כדי האפיון. השלב הזה הוא השלב הקריטי שבו זה חייב להתבצע. ולא פחות חשוב להדפיס את זה ולשתף את זה עם כל המנהלים הרלוונטיים מצד אחד בארגון, ועם כל מי שהולך לעבוד על האתר, שזה יכול להיות חברת הבניית אתרים, זה יכול להיות אנשי הסטורי טלינג, או כל מי שהולך להפיק חומרים. כולם צריכים לדבר את אותה שפה ואת אותם, ולעמוד באותן מטרות. זהו, אם יש שאלות לפני שמסיימים. כן, אז בעצם בהרשמה של כל אחד לוובינר הזה היה מקום לשאול שאלות, ועלו דווקא כמה שאלות חשובות שאנחנו נרצה להציף אותן ולענות עליהן. אז שאלה ראשונה, איך בעצם מתייחסים לאתר של חברה עם מספר מותגים שצריכים לקבל תשומת לב? מספר מותגים. אוקיי, אז קודם כל, זו שאלה ממש טובה, כי באמת אנחנו נתקלים הרבה פעמים בחברות שמגיעות אלינו עם דילמה מאוד מאוד אסטרטגית. יש מספר מותגים לחברה, והם לא יודעים לבצע, באמת להקים אתר אחד, או להקים מספר אתרים לכל אחד מהמותגים. אני לא בטוח שיש תשובה אחת שתתאים לכולם, זאת אומרת אין תשובה אחת שתתאים לכולם, אבל יש כלל אצבע שאפשר ללכת לפיו. והכלל הזה הוא באמת, האם המותגים מדברים לאותו קהל יעד, או שהקהלים והשימושים והסיטואציות הן ממש ממש שונות. ואני אתן דוגמה אחת שעשינו לא מזמן, זה את האתר של אטלס. אטלס זה רשת בתי מלון, שבעצם זה מותג על שמתחתיו מחזיק, להערכתי משהו כמו 22 בתי מלון, שכל אחד ממותג בפני עצמו. יש לו לוגו משלו, יש לו שפה אפילו עיצובית משלו, ובאמת היה פה שאלה ודילמה אסטרטגית מאוד משמעותית, האם צריך להיות אתר לכל מותג, או שעדיף לרכז את כולם תחת אתר אחד. מכיוון שכל בתי המלון שלהם בסופו של דבר מדברים פחות או יותר לאותו קהל, לאותה נישה, כל המלונות הם מלונות בוטיק, הם נמצאים בתל אביב, ירושלים ואילת, וכולם משמשים פחות או יותר במקרים דומים, צרכים מאוד מאוד דומים. במקרה הזה אנחנו העדפנו להמליץ, לשים את כולם באתר אחד, כי בסופו של דבר אם רציתי ללכת למלון הבקסטייג' בכיכר דיזנגוף בתל אביב ולא היה בו מקום, אני יכול להסתפק לגמרי במלון שנמצא 2 רחובות ליד, הסגנון אותו סגנון, והאתר בהחלט יכול להציע לי, אם אין מקום בתאריכים שרציתי במקום X, מקום Y. ואם היינו מייצרים כמה אתרים, היה הרבה יותר קשה לייצר את הסינרגיה הזאת, ולכן ההחלטה הייתה במקרה הזה ללכת על מותג על אחד שנקרא אטלס, ותחתיו המותגים המשניים. אוקיי, תודה. שאלה נוספת שעלתה והיא ממש חשובה, חשוב לענות עליה, זה האם אתה יכול בבקשה לחדד את ההבדל בין תרחישי השימוש לפרסונות? כן, זו שאלה ממש ממש טובה. תרחישי שימוש באים בעצם להגדיר את התהליכים העסקיים שהאתר אמור לשמש. כלומר, הם מתעסקים בסיטואציה שבה הגולש מגיע לאתר, כלומר, באיך הוא הגיע לאתר ולמה הוא הגיע לאתר. זה לא מעניין אותי, בפרסונות אנחנו יכולים לתת לו האנשה, אפיון, הבן אדם יהיה תל אביבי בן 35
היפסטר שאוהב לעשן סיגרים. אוקיי, זה לא באמת מעניין אותנו, אנחנו לא באמת יודעים את זה, אנחנו יכולים רק לנחש את זה. מה שאנחנו כן יודעים, וזה מבוסס על הדאטה ועל תרחישי השימוש שאנחנו בונים, זה שאנשים מגיעים בצורה כזאת כשהם רוצים Y, וזה מה שהם עושים. אנחנו פונים ללקוחות שלנו בטלפון, אנחנו מבצעים קמפיין, וזה מושך לקוחות. אנחנו לא באמת יודעים מי לחץ על הבאנר, אנחנו לא באמת יודעים מי חיפש בגוגל סכין שף, אנחנו יודעים רק ורק את הדברים האלה, וסביב זה אנחנו מבססים את תרחישי השימוש. מעולה, יש פה שאלה נוספת טריה ממש מעכשיו. האם נתקלנו באתר שמנהל קהילת לקוחות בתוך האתר עצמו? אני חושב שלא נתקלנו בזה בשנים האחרונות. אני חייב להגיד שניהול קהילות בתוך אתרים זה מלכודת, כולם מכירים את מי שוותיק מספיק מכיר את המהלכים של סטארבקס לפני 10 או 15 שנים, שווב 2.0 פרץ לתודעה. זה לא מחזיק, זה לא תפס. אתרים, ושוב, בטוח יש מקרה קצה, אבל אנשים אוהבים להיות בקהילות, במקומות שבהם נוח להם להיות בהם, בין אם זה פורומים ברדיט, בין אם זה פייסבוק, או כל מקום אחר לייצור ולהחזקת קהילות, בלינקדאין וכו'. מאוד מאוד לצפות מאנשים להיכנס לאתר באופן קבוע כדי להיות חלק פעיל מקהילה, אולי בנישות מאוד מאוד ספציפיות וסום תחומי עניין מאוד מאוד מרכזיים. בתור מי שהיה בעלים בעבר של אחד מאתרי הכדורגל הגדולים בישראל, זה עבד, אבל שוב אנחנו מדברים על שנים של 2000 עד 2010, היום מרגיש לי שקצת פחות. אוקיי, תודה. ושאלה אחרונה שעלתה די הרבה בשאלונים שקיבלנו בהרשמה לוובינר, איך בעצם בוחרים את מערכת ניהול התוכן המתאימה ביותר לצורכי האתר החדש? כן, שאלה שגם באמת אנחנו נתקלים בה הרבה מאוד פעמים. אז קודם כל, בשביל לדעת איזה מערכת תוכן מתאימה לאיזה אתר, באמת צריך לעשות את התהליך המקדים. שוב, מאחר אנחנו מדברים על חברה עם מורכבות מסוימת, באמת בתהליך הזה אנחנו יכולים ללמוד איזה מערכת יכולה להתאים. האם נדרש ריבוי שפות ותמיכה, אם זה אתר גלובלי, אם אנחנו רוצים להתחבר לכל מיני מערכות ולייצר שיקופים, או אפילו אזורים אישיים או אזורי עדכון כמו בדיזנגוף סנטר לבעלי חנויות. יש המון מערכות וכלים. אנחנו בריצ'קיד עובדים עם מערכת שנקראת מוד, זו מערכת שמוצר שאנחנו פיתחנו, שבעצם תומך בכל התהליך האסטרטגי הזה ובכל היכולות קסטומיזציה, פרסונליזציה והתאמות לדבר הזה, וגם לא פחות חשוב במה שקורה בחלק השלישי של התהליך שלנו, שזה המדידה והאופטימיזציה שאנחנו מבצעים כל הזמן כדי להתאים את האתר למטרות העסקיות. יופי מור, תודה רבה. אז אני רואה שאין לנו בעצם שאלות נוספות, אז קודם כל נגיד שממש שמחנו להעביר את הוובינר. מחר אנחנו בעצם נשלח לכל המשתתפים מייל סיכום מסודר של כל הנושאים שדיברנו בוובינר, וגם עם ההקלטה של הוובינר עצמו. חשוב לי לציין שזה וובינר ראשון מתוך סדרה, אז אנחנו נשמח שתצטרפו אלינו בוובינרים הבאים שלנו. אז תודה רבה, אני הייתי ענבר וזה מור, ושיהיה לכם המשך יום קסום. תודה רבה לכל מי שהשתתף, חברים, היה מהמם.